ראש הממשלה חזר הבוקר ממסע דילוגים בבירות אירופה, הישר לישיבת הממשלה. כפי שכולנו יודעים, המצב בשטח לא טוב. הסבל האנושי גדול ועלול להיות גדול הרבה יותר אם הדברים יימשכו במסלול הנוכחי. יש גם ישראלים שצריכים לחזור הביתה וקהילות יהודיות במצוקה שזקוקות לעזרה. אחרי שאתמול פגש את פוטין במוסקבה למשך 3 שעות ואת קנצלר גרמניה שולץ בברלין למשך 1.5 שעות ושוחח 3 פעמים עם נשיא אוקראינה זלנסקי, ראש הממשלה כמעט לפרטים בכל הקשור למאמצי התיווך. אנחנו נמשיך לסייע ככל שנתבקש, גם אם הסיכוי לא גדול. ברגע שיש אפילו פתח קטן ויש לנו את הגישה לכל הצדדים ואת היכולת, אני רואה זאת כחובתנו המוסרית לעשות כל ניסיון. לראש הממשלה הצטרפו היועץ לביטחון לאומי אייל חולטה, היועצת המדינית שמרית מאיר וגם השר זאב אלקין, שנפגש בשבוע שעבר עם שגרירי רוסיה ואוקראינה בישראל. אמנם לא היו תמונות מהמפגש עם פוטין והשולחן הארוך, אך המסע עצמו תועד בלי האישים עצמם בחשבון האינסטגרם של מתן סידי, יועצו ודוברו של ראש הממשלה. אני גם חושב שכל מאמץ מצידו של ראש הממשלה וממשלת ישראל לקדם מהלכים שיביאו להצלת חיים ולמניעת שפיכות דמים הוא מהלך מבורך וראוי. חוץ מהעדכון של ראש הממשלה על ניסיונות התיווך, בישיבת הממשלה עסקו השרים בשאלה כמה פליטים אוקראינים תקלוט ישראל. הדיון התפתח לוויכוח. השר נחמן שי דרש צריך לבטל את הערבות בסך 10,000 שקל לכל פליט אוקראיני. זו דרישה לא הגיונית, במיוחד אם מגיעה משפחה גדולה. השרה איילת שקד השיבה, קלטנו הכי הרבה פליטים אוקראינים יחסית לשאר המדינות שאינן גובלות באוקראינה. בקצב הזה עד סוף החודש יגיעו 15,000 פליטים וזה לא הגיוני. מירב מיכאלי אמרה, צריך לשכן את הפליטים שמגיעים לישראל במלוניות הקורונה, כך שכל מי שזכאותם עדיין בבירור, יוכלו לקבל מקלט ראוי עד סיום התהליך. וגדעון סער הגיב, צריך להפסיק להקוט את עצמנו על החזה ולזעוק, אשמנו, אבינו, חטאנו. לא אשמנו, לא חטאנו, לא אבינו. אנחנו בסדר גמור. אין שום סיבה למזוכיזם הלאומי שמשתקף בשיח. אני בימים הקרובים מגבש מדיניות כדי לראות איך אפשר לנהל את האירוע הזה. אם לא נעשה כלום, יכנסו כאן עשרות אלפים ואפילו יותר. אנחנו במקביל נערכים לגל עלייה מאוד מאוד גדול. כעת הנושא מונח לפתחם של השרים שקד ולפיד, והם יצטרכו להחליט כמה פליטים נוספים תקלוט ישראל.